ברצינות, לומדים אותו, זה בסך הכל נושא חדש בישראל, וגם בעולם הוא לא כזה ותיק, את ההזדמנויות אנחנו קצת מכירים, וברור שזה בעצם, זה משהו שצריך להיות מובל על ידיכם. כלומר, זה לא משתלב בהכרח במסגרת פרויקט של מהיר לעיר, או איזשהו נתיבי אלון שעשו לנו את העבודה, אין ברירה, צריכים להיכנס לעובי הקורה, ובלי הערכות נוספות, אביגיל, הבמה שלך. תודה. אביגיל, את רוצה שאני אעלה את המצגת, או שאת רוצה להעלות אותה את? אני, כן, אני יכולה להעלות אותה. בסדר גמור. רגע אחד. בואו נראה. אוקיי. אתם מצליחים לראות? רואים? יופי. טוב, אז אני אקדים, אני אומר שאני בעצם מרכזת, אני עמיתת ממשק במועצה הלאומית לכלכלה, מועצה הלאומית, למי שלא מכיר, זה גוף מטה, גוף שמתכלל עבודה אסטרטגית ביחד, בשיתוף פעולה עם משרדי ממשלה אחרים. ובעצם אני מרכזת איזושהי עבודה, שהשאיפה שלנו לייצר תוכנית לאומית, לעירוניות טקטית, בשיתוף פעולה, עם המשרדים הרלוונטיים שהם מנהל תכנון, מנהל פיתוח במשרד הפנים ומשרד הבינוי והשיכון, ואנחנו בעצם מקבלים ליווי שוטף של משרד התחבורה. בנושא הזה אנחנו בעצם מקבלים את הליווי המקצועי, את ההתייעצויות כל הזמן עם משרד התחבורה, שאנחנו מנסים כמובן להישאר בתיאום עם גורמי המקצוע. והמטרה שלנו בעצם היא לייצר איזושהי מסגרת ש... בעצם תעזור לרשויות המקומיות ליישם את הפתרונות הטקטיים שהתחלתם לדבר עליהם, ואנחנו נמשיך לדבר עליהם כאן היום. כאשר הכוונה שלנו, בטח במועצה הלאומית לכלכלה, שהיא גוף מטה, זה לא להחליף את הרשות המקומית, לא לעשות שום דבר במקום הרשות המקומית, אלא בעצם להסתכל במבט על, להבין מהם חסמים, איזה דברים אנחנו בתור ממשלה יכולים לעשות, כדי לעזור לרשויות להגביר את הכל, להגביר את הכל. כן. בדיוק. אוקיי. אני אנסה פשוט לדבר לתוך האוזניה. וגם לציין אם יש תקציב לזה. שזו הבעיה המרכזית. אוקיי, אז הנה, אז ביקשתי שתספרו לי על החסמים, אז אני כבר שומעת על חסם מספר אחד. הוא לא נעלם מעינינו. ואנחנו מנסים לראות מה הדרך הכי טובה כדי לייצר כזה דבר. אני עובדת על זה מאוד מאוד קשה בחודשיים האחרונים, אז זה אחד הדברים שאני מקווה שנוכל לפצח, אבל אני מהשיחות שאני עושה בשבועות האחרונים, מבינה שזה חסם מרכזי, אבל הוא לא היחיד. אז אני גם אשמח לשמוע מכם אחר כך, אם יש עוד דברים שעולים. אגב, אפרופו החסם הזה של התקציב, ככל שאנחנו נקבל יותר גיבוי מהשטח, זאת אומרת, ככל שהשטח יותר ידבר ויגיד, אנחנו צריכים את זה, זה יעזור לנו לדחוף את זה פה פנימה. אז אני מניחה שאני לא צריכה לספר לכם מה זה עירוניות טקטית, אנחנו כולנו כבר מכירים את הדברים, אבל זה בעצם המצגת שאני רצה איתה בכל מיני גופים פה בתוך הממשלה, אז רק שתדעו איזה דברים אני מראה. תועלות, אני מניחה שגם אני לא צריכה לספר לכם מה התועלות, אבל אחד הדברים שאני כן רוצה להזכיר, זה הסיפור של הכלכלה המקומית. ובתור מועצה לאומית לכלכלה, זה נושא שחשוב לנו. עוד אין מספיק נתונים על התועלות הכלכליות של עירוניות טקטית שנעשו בזמן הקורונה, אבל מנתון שעולה מעיריית תל אביב למשל, אז סוחרים בשוק לוינסקי, זה השוק שנסגר ונהפך שנהפך למדרחוב, יש עלייה יפה בפדיון, והשוק המשיך לתפקד בתקופת הקורונה, בגלל שהוא היה שוק פתוח. אז בעצם יש לנו פה אינדיקציה לזה שפתרונות כאלה הם טובים לחיזוק הכלכלה המקומית, בטח ובטח בתקופה הזו שבה אנחנו צריכים בעצם לייצר תנאים מיטיבים לכלכלה המקומית. אני צריכה להגיד גם שאנחנו רואים בעירוניות טקטית צד שהוא משלים לתוכנית האסטרטגית לתנועה מקיימת. התוכנית הזו היא תוכנית שפורסמה בדצמבר או ינואר האחרונים, שמדברת על הצורך בהשקעה בתשתיות, לאופניים, להליכה ברגל,
ויש לה שנת יעד של 2040. למעשה, אנחנו רואים בעירוניות טקטית איזשהו צעד שהוא משלים לתוכנית הזאת, כי הוא מתמקד בפתרונות שהם קצרי טווח, בפתרונות שניתן ליישם אותם בטווח זמנים יותר מהיר. הדבר הזה עלה בעצם ביתר סט בזמן הקורונה, כי אנחנו הבנו שיש קושי להשתמש במרחב הציבורי בזמן, בשגרת מגפה, קושי בלשמור על ריחוק חברתי וכו' וכו', והבנו שיש פה הזדמנות שצריך למנף אותה, נקווה שלא יהיה גל שני, אבל אם יהיה גל שני, אז אנחנו צריכים לדעת להיערך גם לזה, באמצעות פתרונות של עירוניות טקטית, שהם בעצם יכולים לתת מענה טוב שעונה על כמה דברים, גם הריחוק החברתי, גם הכלכלה המקומית וכו' וכו'. מה נעשה בעולם? אני לא יודעת אם דיברתם על זה בפעם הקודמת, אבל אני אתן לכם פה איזושהי סקירה מאוד מאוד קצרה. בעצם יותר מ-250 ערים בעולם התחילו להשקיע במרחב הציבורי כדי לאפשר לתושבים שלהם גם לשמור על ריחוק חברתי וגם להתנייד. מצד אחד יש מצוקה של התחבורה הציבורית, יש מגבלות על השימוש בתחבורה הציבורית, גם אצלנו קיימות מגבלות על השימוש בתחבורה ציבורית, ומאידך יש חשש שאפשר להבין אותו, של אנשים להשתמש בתחבורה ציבורית, ולכן זה יוצר עומס גם מהכבישים. עומס שאנחנו חוששים שאפילו יגבר. ולכן ערים רבות בעולם, ואני אזכור פה חלק, לקחו על עצמן משימה של בעצם להפוך את הפירמידה, שים את הולך הרגל ורוכב האופניים בראש הפירמידה. אז אנחנו ראינו באמת אני לא יודעת אם לקרוא לזה התפוצצות, אבל באמת, המון המון שביל האופניים וסגירת רחובות לכלי רכב, הפרטת מהירויות נסיעה, בערים כמו פריז, בריסל, מילאנו, רומא, גם בין היתר ערים שהן לא בהכרח מוגדרות, ערים קומפקטיות, כאלה שקלאסי, שנחשוב עליהן בתור ערים שמתאימות לפתרונות כאלה. ובעצם הערים האלה, למשל ברומא, סללו שבילי אופניים טקטיים מתוך מחשבה, מתוך כוונה להשאיר אותם פתרונות קבע. אז בואו נצלול רגע לכמה דוגמאות יותר לעומק. בבריטניה החליטו בתור חלק מהאסטרטגיה של יציאה ממשבר הקורונה להשקיע 2 מיליארד לירות סטרלינג בתשתיות אופניים והליכה, מתוכם 250 מיליון לירות סטרלינג, לפתרונות טקטיים מיידיים. עכשיו, זה סכום מכובד מאוד, אני תקננתי אותו לאוכלוסיית ישראל, אנחנו מקבלים סביב 145 מיליון שקלים. אם היינו יכולים את הסכום הזה לקחת ולשים על פתרונות טקטיים, אני חושבת שזה היה נפלא. אז זה איזשהו מין בנצ'מרק בשבילי לקבל פרופורציות של על איזה סדרי גודל אנחנו מדברים. עכשיו, איך זה נראה בפועל? אני לא יודעת אם הספקתם לראות כבר את התמונות, אז פה יש לנו לפני ואחרי ברו דה ריבולי בפריז, באמת הבדל דרמטי, כן, באיך שזה נראה לפני ואיך שזה נראה אחרי. פריז סללה 50 קילומטר של שבילי אופניים טקטיים תוך 10 ימים, תוך כדי משבר הקורונה. איך שהם יצאו מהסגר, כבר היו להם שבילי אופניים מרושתים בכל מרכז העיר, וכמובן שראו עלייה דרמטית בשימוש באופניים. עכשיו, פה אתם רואים את רו דה ריבולי לפני, עכשיו אני אלחץ פה על הלינק, כי אני רוצה להראות לכם את הוידאו של איך שזה נראה, איך זה נראה באמת, ממש מלפני כמה ימים, אני מקווה שזה יצליח לעבוד. רק כדי להתרשם מהכמות של רוכבי האופניים, כן, ברחוב שהוא היה פקוק עד אימה קודם, אז הווידאו הזה עורך איזה 2 דקות, לא נראה את כולו, אבל הוא פשוט מראה הרבה אופניים. אנחנו עדיין רואים את המצגת, אני צריכה להחליף טאב. לעצור את השיתוף ולהחליף. אוקיי, עכשיו אתם רואים? לא, הוא לא... את צריכה לעצור את השיתוף הנוכחי ולהתחיל חדש עם הטאב שלה. אוקיי, אז בואו רגע נראה איך זה עושים את זה. זה בעצם פעם ראשונה שאני עושה את העצירה הזאת, אז רגע תהיו איתי. תעשי סטופ שייר.
איך אני חוזרת למסך הראשי? אה, סטופ שייר, אוקיי, עכשיו... עכשיו תעשי עוד פעם שייר סקרין, בסדר? הנה. אוקיי. עכשיו אתם רואים? כן. אוקיי. הנה. אז זה אותו רחוב. עם כמות באמת יפה מאוד של רוכבי אופניים. אגב, חלקם אופניים שיתופיים. וכמובן יש גם השוטרים שעוזרים לכוון את התנועה. אני אקפוץ קצת קדימה, כדי שתראו את הכיוון השני. בקיצור, זה מעניין. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי איך זה מתקדם בעולם, כדי לראות, לנסות ללמוד ממקומות אחרים בעולם, איך זה נעשה, ומה כמה אנשים בעצם מחליפים את דרכי ההתניידות שלהם. אני חושבת שראינו מספיק. עכשיו אני אחזור למצגת. רגע. איך אני אוכל לסגור את החלון ההוא? אוקיי. נחזור למצגת. אוקיי, אז היינו ברו דה ריבולי בפריז, ניו יורק. ניו יורק עשתה משהו טיפה שונה, היא פשוט הפכה רחובות למדרחובים, 60 קילומטר של מדרחובים במהלך מאי, ומתכננים עוד 160 קילומטר להפוך למדרחובים במהלך הסגר. הם ראו שם עלייה של כמעט 70% בנסיעות באופניים שיתופיים בחודש מרץ, זאת אומרת, קורים דברים. מה קורה אצלנו? אז אצלנו, נכון ללפני שבועיים, נסללו שני שבילי אופניים טקטיים בתל אביב, ובירושלים נסגרו כמה רחובות, לתנועת כלי רכב. זאת אומרת, אני חושבת שאולי כדאי שאני אשתמש בטרמינולוגיה אחרת. נהפכו כמה רחובות למדרחובים בשעות אחר הצהריים, על מנת לעודד פעילות מסחרית ברחוב. ואלו דברים נהדרים, ואני ממש מקווה לראות עוד יוזמות כאלה ועוד יישום כזה של אירוניות טקטית במקומות אחרים. אז אני חושבת שאני אעצור בשלב הזה. אני בעצם רציתי לתת לכם מבט על של איך אנחנו מסתכלים על זה, איזה דברים אנחנו מנסים לקדם, ולבקש מכם בעצם להציף דברים שהם מהווים עבורכם חסמים, גם את החסם של התקציב שאני מכירה אותו, וגם בעצם את החסמים של המתודולוגיה ובעצם התהליכים, כדי שאנחנו נוכל בתור גוף מטה, לתת לכם בעצם לייצר אחד איתכם את הפתרון הכי טוב והכי מתאים, כדי שנוכל ביחד לייצר כמה שיותר פתרונות של אירוניות טקטית. אז אני אעצור כאן. אביגל, יש פה כבר שאלה בצ'אט מאיה. כן. איה, את רוצה לעלות או שאני אקרא את השאלות מהצ'אט? לא, אין בעיה, אנחנו רוצים, אני פה גם רמי שומע, רמי הבנתי שכבר היה בקשר עם מישהו, אנחנו רוצים מחר בבוקר לייצר את השבילים האלה. אנחנו רוצים להבין מה הרגולציה, האם יש יועצי תנועה ממשרד התחבורה שנותנים לנו סיוע, איך אנחנו מקדמים מבחינת הרגולציה, הרי זה חס וחלילה, עשינו שביל טקטי ומחר קורה משהו, מי היועץ תנועה שעומד מאחורי זה, איך אנחנו פותרים בעיות של מעגלי תנועה, איך אנחנו, באיזה חומרים משתמשים עוד, והאם יש גם תקציבים לטובת העניין הזה, כמו שעות ייעוץ, או אני אשמח אם רמי יוכל יותר להסביר מה אנחנו צריכים, כדי שמחר בבוקר נוכל כבר להעמיד שבילים טקטיים. אוקיי, אז אני חושבת שטופז תוכל לתת את האינפוט של משרד התחבורה בנושא הרגולציה, אז אני אשמח שלהעביר אליו. בנושא הזה אחר כך. כן. בנושא הזה אני פשוט בדיוק אני אדבר אחרי המילים. אני רק אגיד שאנחנו בעצם עכשיו, בדיוק את השאלות האלה אנחנו מנסים ככה לרכז כדי להבין
איך הכי טוב, אם להעמיד מאגר של יועצים. בכל מקרה, השיחה שעשיתי עם עידו לויט מחברת עדן, שלא יודעת כמה מכם מכירים אותו, נתן לי את השורה התחתונה, למעשה, כדי לצאת לדרך עם עירוניות טקטית. אז הדרך הכי טובה זה לייצר את המנגנון בתוך הרשות המקומית, כשלוקחים יועץ או יועצת לנושא, שיעמדו בכל הסטנדרטים של משרד התחבורה. ובעצם מייצרים תוכנית כזאת עם יועץ שסומכים עליו, שמכירים אותו. אז אני חושבת שבשלב הזה אני אעביר את המקל לטופז, שתוכל לענות, וגם לתת סקירה אולי יותר כללית. אני רק אומר שכשאנחנו נכנסים לעניין, זאת שוב היה מקדימה, אם אנחנו נכנסים לעניין של יועץ תנועה וועדת תנועה, וכל אנחנו קצת מסירים את כל העוקץ ושומטים את הקרקע מתחת לעניין הטקטי. כי אם מדברים על עירוניות טקטית, על פתרונות מהירים, ואם אנחנו צריכים את כל הסרט של ועדות תנועה ופרוטוקולים ומשטרה, אז אתם מכירים את זה. אני מצטרף לכל מה שהיה אמרה, זאת הבעיה. אנחנו רוצים לעשות משהו מהר, ואנחנו מרגישים שהרגולציה תוקעת אותנו. טופז את על מיוט. הנה, סיימתי עם המיוט. רגע, אני... נשתף רגע. אוקיי. בסדר, שנייה. אז אני בדיוק... קודם כל, שלום לכולם. נעים מאוד מי שאני לא מכירה. חלק אני מכירה ושמחה לראות ולפגוש אפילו פעם ראשונה. אז רק רקע כללי, כלומר, לא על מה זה העירוניות הטקטית, זה בדיוק מה שאביגיל דיברה ומה שכולכם מכירים בוודאי יותר טוב ממני. קצת רקע על מה היו הדילמות והמחשבות שלנו, וזה כל מה שאתם מעלים זה חלק מהדילמות, זה לא דברים שהם עוברים ככה בלי שנחשוב עליהם. איך שהתחילה, הנושא הזה בכלל של כל התנועות הרכות, מן הסתם זה נושא שאנחנו כבר דנים ומנסים לקדם אותו הרבה זמן, הוא מובן החשיבות שלו והצורך שלו והמקום שלו מובנים לכולם, וגם הקשיים שלו, וללא ספק איך שהתחילה המשבר הנוכחי, נראה שלכל אחד... זה לא אצלי, נכון? נשלח לכולנו את הפרוטוקול ואת סיכום הישיבה. אפשר לשים על מיוט. נועם, את יכולה לשים על מיוט? אני צריכה פשוט לשלוח את זה לחרבון. כן, כן, אני שמה רגע על מיוט. שמרית, נראה לי את לא על מיוט. יש לנו למשפטים שזו מנהל כל היחסי עובד, מעביד, מעסיק בסיפור שלי. אוקיי. אז אני חושבת שככה חלק גדול מאיתנו, בעצם כל אחד בפני עצמו, היו לו את המחשבות שלו בראש, והנה אולי יש הזדמנויות לקדם דברים ש... נדרשים עכשיו, וגם יכולים להוות הזדמנות להמשך. וככה, אחרי כמה ימים התחילו לצוץ באמת כל מיני דברים כאלה מחול, ואז התחיל גם השיח כל אחד עם הקרובים אליו, ופתאום הסתבר שבעוד מקומות ועוד משרדים וכולי מדברים על זה, והתחלנו לראות מה אפשר לעשות. אז אני חייבת להגיד שבאמת היו פה הרבה דילמות בעניין הזה, בהיבט של השבילי אופניים ספציפית, הדברים של העירוניות הטקטית היא כמובן לא רק שבילי אופניים, יש לנו את כל נושא הולכי הרגל, כל, בכלל השהייה ברחוב, יש הרבה דברים, אבל ספציפית שבילי אופניים מן הסתם היה יותר מורכב, והיו הרבה שאלות של בינינו לבין עצמנו, של קטגורים וסנגורים, של מה, לא... שביל טקטי נראה כמו משהו שבאמת, הנה, אתה בא, עכשיו אני רואה פה את הרחוב, אני בא מסמן, אני מבטר על חשיבה, אני לא צריך לי איפשהו אחריות, אני מבטר על כל התהליך, איפה המקום של כל הנחיות התכנון, איפה המקום של המקצועי של העניין הזה, של האחריות הבטיחותית. אז לא, הדברים האלה לא מתבטלים, אנחנו לא רואים אותם כמתבטלים, אנחנו כן אבל רואים את אפקט ההזדמנות במקום הזה. זה בעצם... בעצם היה מה שהוביל אותנו לבוא וכן לקדם את הנושא, והאחריות של כל יתר הדברים נשארת. כלומר, יש דברים שאפשר לייצר במאפיינים מסוימים, בלי לוותר על החשיבה, בלי לוותר על האחריות התהליכית, בלי לוותר על הראייה הקצת יותר רחבה.
ואת זה באמת צריך קצת להפנים, כי קיבלתי גם הרבה התייחסויות אחר כך, טוב, איך אני עושה? הנה, עכשיו אני רוצה לצבוע פה. אז מה בעצם תכלס זה אומר? אז קודם כל כן, ראינו שאפשר, וראינו אפילו בארץ כבר, בתל אביב שאפשר, ותל אביב לא ביטלה אף אחת מהאחריות האחרות שלה. ואם זה מייצר חוסר מקצועיות, כמו שהיו הרבה רעש על הנושא הזה, זה לא מייצר חוסר מקצועיות. עדיין כן, צריך את תכנון התנועה, כלומר, החיסכון שהיה דיברת עליו או מישהו אחר, יש פה לדעתנו ומהניסיון שאנחנו מכירים עדיין, ברגע שאתה מייצר את המשהו הטקטי הזה, שבעצם מה זה טקטי? טקטי זה איזושהי דרך פעולה. Okay, זה לא אומר שאתה מייצר משהו שהוא במהות שונה, הוא פשוט דרך הפעולה שאומרת שאתה לא מחויב עכשיו, אני לא איש תשתיות, אבל אתה מן הסתם חוסך המון המון בתכנון תשתיות, בתאומי תשתיות, בביצוע של תשתיות, שמשפיעים על תשתיות. אין ספק שיש פה בהיבט הזה חיסכון מאוד גדול, וכמובן יתרון שבעצם אתה יכול קצת לבדוק את עצמך. אתה רואה אם משהו הצליח, אם משהו לא הצליח, אתה יכול לסגל את יחד עם האוכלוסייה, לבחון את הדברים. אבל זה לא אומר שמבטרים על כל יתר התהליך, כלומר, עדיין נדרש פה מתכנן תנועה, שיבוא ויסתכל עם המקום, איך המקום מתאים, מה צריך לעשות כדי שיתאים, אולי הוא במקרה לא מתאים, ויש מקום אחר שמתאים. להתבסס על, יש הנחיות התכנון שלנו, הן לא נעלמות, אוקיי? יש עדיין תהליך של תכנון, יש תהליך של התייעצות, של כל פרוצדורת הרגולציה, של אישור תוכנית, זה לגמרי מה שעשו בעיריית תל אביב, הפרוצדורות הרגילות בהיבט הזה, התכנון היה יותר פשוט, כי א', יש מקום ללמוד, ב', לא צריך את כל התאומים שאמרתי קודם, את כל ההתעסקות עם התשתיות הכבדות, אבל כל יתר התהליך בעצם צריך לעבור אותו, אי אפשר, זה... העניין הוא שלבוא ולהגיד, אני רוצה מחר, אנחנו רוצים מלא דברים כולנו וכל הזמן. וכאנשי מקצוע אנחנו מבינים שיש לנו עדיין את המקום ואת הצורך לחשוב מה עושים, ולתת למישהו שזה התחום שלו, שמבין את הדילמות, והדילמות קורות במקרה שלנו של שבילי האופניים, למשל נתיבי האופניים, בעיקר בצמתים, אז יכול להיות שמקומות של חד סטריות יהיו מקומות שתתחילו מהם, ומקומות מן הסתם פחות מורכבים, יכול להיות שלהפוך רחוב לחד סטרי, ואז לאפשר להכניס את האופניים, זה הרבה יותר פשוט מאשר שהוא ידו סטרי. השביל יחד סטרי זה הרבה יותר פשוט מאשר שהוא ידו סטרי, בצמתים. יכול להיות שאפשר לשלב בין אורך רחוב למשהו הרבה יותר טקטי, ובקצוות שלו לעשות משהו שכן לא יקרה מחר בבוקר, אלא יקרה לכם בעוד איקס זמן. אז זה בגדול לגבי הרגולציה, אני כן חושבת שזה אפשרי, זה נכון, מעגלי תנועה דיברתם, זה מקומות עם מורכבויות, צריך לבוא ולתכנן את זה, זה לא משהו שאני יכולה לשלוף לכם כרגע, הנה ככה, כל מקום לגופו וגם מה שאנחנו רואים בעולם, אנחנו רואים תמונות מאוד יפות וזה באמת דברים יפים, אבל כולם עוברים את התהליך הזה, אם נקרא קצת יותר אז נראה את ההתלבטויות שלהם על הצמתים, את העובדה שבחלק מהמקומות כן ובחלק לא, את סוג התנועה, את נפח התנועה, את המהירות, המון דברים. דרך אגב, הדבר הכי, הוא קשור לפה כי הוא קשור לכל הדבר, אבל אני מאוד אשמח עם כל מי שיכול ובסמכותו ברשויות לקדם בהזדמנות הזאת, וזה מאוד יעזור גם לכל הנושא הזה, את הנושא של תכנון להפחתת מהירות התנועה. זה בעיניי בסיס שכל הרשויות צריכות לקדם אותו, הוא אפילו לפעמים הרבה יותר פשוט מהרבה דברים אחרים, זה לא אומר שלא צריך את הפתרונות לאופניים, אני לא בהכרח אומרת שאיפה שיש את התנועה לא צריך אופניים, או כן, כל מקרה עוד פעם צריך להיבחן לגופו, אבל אני חושבת שההזדמנות הזאת לנושא הזה של הפחתת מהירות, חייבים לנצל אותה, חייבים לבוא לקבלי ההחלטות ברשויות ולדחוף את זה קדימה, זה יעזור בכל ההיבטים של התנועות הרכות אחר כך. ואני אשמח לשמוע מכם, באמת, מה אתם חושבים שחסר בהנחיות, צריך משהו ברמת המדיניות, ההצהרות מדיניות שלנו כממשלה, כמשרד התחבורה, הדילמות שלכן שעולות מהשטח, אז שמעתי עכשיו דילמה, בעיית התקציב היא מוכרת וידועה, עוד דברים, איך אנחנו יכולים לעזור להתקדם בכלל בתנועות הרכות, בין אם טקטי ובין אם לא, אבל גם לטקטי, מה חסר בהנחיות שלנו, נשמח לשמוע. תודה רבה. תודה, טופז. טופז נשארת איתנו ותקשיב, ובאמת יצאנו להמשיך להציג, וגם לרשום בצ'אט
דברים שמעסיקים אתכם, אנחנו נמשיך לעשות פולאפים, אנחנו לא עוזבים אתכם. הנושא של שבילים טקטיים, שוב, הוא באמת נושא שהוא נהיה חם בארץ, אבל הוא חם כמובן גם בחול, וישנן אתגרים, ישנן דילמות, חסמים, אבל מצליחים לפתור אותם עם קצת יצירתיות. אנחנו נעבור לכפר סבא. אני מעביר את המסך לאילי הסגור, מחזיק תיק התחבורה וסגן ראש העיר. תודה רבה. אנחנו בכפר סבא, אני באופן אישי ייצרתי, ואנחנו מאוד רוצים לסלול שבילים טקטיים. מבחינתנו זאת הזדמנות פז, הזדמנות לשחרר תהליכים, להאיץ תהליכים, לעשות דברים ששנים לא היינו יכולים לעשות, אבל אנחנו שוב נתקלים בנושא הרגולציה. המתכננים לא יוכלו לקחת על עצמם אחריות שתכנון דברים שהם לא לפי הנחיות. ואנחנו מאוד מאוד רוצים להאיץ את התהליך הזה, אנחנו רואים דברים שקורים בעולם. בדרך כלל אנחנו גם רואים דברים שקורים בתל אביב, תל אביב היא הרבה יותר גדולה בכפר סבא, יש לה מגוון הרבה יותר גדול של רחובות, ועובדה שבתל אביב עד עכשיו הצליחו לסלול רק שני שבילים טקטיים, בעוד שבעולם אנחנו רואים, ראינו במצגת מה נעשה תוך שבוע, שבועיים, 10 ימים, אנחנו ראינו כמה קילומטרים של שבילים סללו, ואנחנו לא יכולים להתפעל על כך שבארץ הדברים האלה לא קורים, למרות שהם מאוד מאוד רוצים. כי מפחדים, ואני מאוד מבין את הפחד הזה, לקחת אחריות ואולי אנשים ייפגעו, ויכול להיות דרך אגב שאנשים ייפגעו, לנסוע שבילי אופניים ואנשים ייפגעו. אבל צריך גם לזכור את זה, שאם אנחנו לא סולים שבילי אופניים, אנשים גם יכולים להיפגע בכבישים, או יכולים להידבק מקורונה ולהיפגע. כלומר, אין לזה סוף, ואנחנו מאוד מאוד רוצים שישחררו לנו את החבל, לא רק מבחינת תקציבים, אלא קודם כל מבחינת ההנחיות, שיהיה לנו חופש הרבה יותר גדול לעשות דברים מבחינת ההנחיות. עכשיו, שרון ישב איתי ואלה כמה הצעות, אולי שרון, אתה רוצה להקרין את השקפים? כן, בוודאי. שלום, רואים? כן. כן. שלום לכולם. כן, אנחנו ישבנו עם הרשויות, באמת נעשתה פה הרבה מאוד עבודה וחשיבה יצירתית מצדכם, ואני אציג קצת מהדברים שעלו, באמת הכל צריך להיות תוך איזושהי גמישות בהתאם להנחיות שטופז ציינה, ואני חושב שזה הכיוון. ובואו נראה פשוט כמה דוגמאות, ונראה לי שתוך כדי הדיון יהיה לנו יותר קל לדבר עליהם. אז אני אתחיל באמת עם כפר סבא. אז בואו נעשה רגע מפת התמצאות. אנחנו מדברים לדוגמה על ציר שאנחנו רוצים לשקול להפוך אותו לחד סטרי, או כיום חד סטרי, לחד סטרי משולב עם אופניים במיתון תנועה. זאת אומרת, משהו שהוא קיים, שהוא גם בהנחיות יש לו פתרונות, אבל לעשות את זה בצורה טקטית. ופה אנחנו מדברים על ציר שהוא אחד מהצירים הרוחביים, בערים שאנחנו מדברים עליהם, תכף תראו, יש צירים אורכיים, צירי רוחב, צירי אורך בחלקם, ביישובים אחרים זה קצת שונה, ובמקום הזה אנחנו מדברים על איפה המצב הקיים, אוקיי, זה המצב הקיים, בסדר? אנחנו רואים פה רחוב שקט שהוא בעצם מקביל לרחובות הראשיים, והוא חד סטרי כמו שנאמר, רחוב המייסדים, ואם אנחנו מדברים על הפתרון, אז הפתרון כולל כמה אלמנטים שהם באמת טקטיים. אחד מהם קודם כל זה יצירת אשכולות חנייה, כרגע זה החנייה שמצאנו ברחוב, אבל לסמן את המקומות המותרים בצורה שיוצרת מקבצי חנייה שמאפשרים בעצם את הסללום של המכוניות, שיוצרת סוג של האטה בעצם, מכתיבה את המיתון בלי שעשינו במפים ודברים יותר דרסטיים ואלימים, וכמובן תמרור, כמו שאתם רואים את הפיקטוגרמות המפורסמות שנעשו גם בתל אביב, שמציינות שהמהירות המותרת המקסימלית היא 30, אין שום סיבה לנסוע כאן יותר, והתנועה פה בהחלט יכולה להיות בשילוב עם אופניים. אז זאת דוגמה אחת. רגע, אני רוצה להתעכב על הדוגמה הזאת, כי בדיוק יצא לדבר עם אילן, מנהלת מחלקת התחבורה שלנו, לפני הפגישה עכשיו, אילן נמצא איתנו כאן עכשיו, וזה זמן טוב שגם טופז נמצאת כאן, אנחנו יכולים אולי לסגור כל מיני קצוות,
תראי, אני אשמח להתייחסות שלך, כי היו לך השגות על זה לגבי העמידה של זה בהנחיות. כן, בגדול יש הנחיה לרחובות, רגע שיש לי רעש מהחלון, יש הנחיה, יש ספר הנחיות לתכנון רחובות ממותני תנועה, ספר קרח של איזה 300 עמודים, ורחוב ממותן תנועה לא מתחיל ונגמר בסימון על אספלט. יש הרבה גורמים והרבה דברים שצריך ליישם בשביל להפוך אותו לרחוב ממותן, אם זה שערים, אם זה עצרויות, אם זה שינויים גיאומטריים בכניסה לרחוב, שינויים גיאומטריים כל 25 מטר, צריך לעשות אוזניים, זה לא כזה דל תקציבי כמו שזה נראה פה. זה הרבה הרבה יותר מורכב, ואתה לא יכול רק להפוך נגיד רחוב אחד, אולי כל רחוב המנגיד אחד אחד לצד שני, אולי כן, אבל צריך להסתכל על המכלול הרחב, כל האזורים ממותני תנועה, לבדוק אותם וליישם בהתאם להנחיות. וכאן הבעיה, כאן בדיוק הבעיה, אם אנחנו רוצים לעשות פתרונות טקטיים מהירים, יש לנו בעיה עם הרגולציה הקיימת, הרי דבר כזה במקומות אחרים בעולם, היה אפשר לעשות אותו יחסית בקלות, אני מתאר לעצמי, שוב, אפשר לתקן אותי אם אני טועה. אנחנו צריכים קצת הקלות, מיוחד בתקופה הזאת, אנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים מאוד לעודד את רכיבת האופניים, אנחנו רוצים, אנחנו יכולים, רק תנו לנו את האפשרות לעשות את זאת, לעשות את זה, ואולי באמת השיחה הפתוחה שלנו כאן, תביא איזושהי התפתחות בנושא הזה, כי אני באופן אישי, כסגן ראש עיר מחזיק לי כתחבורה, אני מבחינתי, אם הייתי יכול לעשות את זה, הייתי עושה את זה מיד. באמת, זה אחד הדברים הכי חשובים לי. אני רוצה לעשות, תנו לי את הכלים ליישם את זה. יש לכפר סבא עוד בעיה. יש לה גריד מאוד מאוד מיוחד. יש לה גריד של שבילים ירוקים. זאת אומרת שמצד אחד יכולה לחצות את כפר סבא ממזרח למערב את כל כולה דרך שבילים ירוקים, דרך שבילי הולכי רגל. ואני נמצאת במצב שההנהלה, אם זה המנכ״ל או אילי וכולי, דורשת ממני ליישם בשבילים האלה שבילי אופניים. והשבילים חלקם זה 4 מטר, והם דורשים, בהתאם להנחיות, אנחנו נדרשים או לשינוי, או לשינוי ממש להפרדה בין הולכי רגל לאופניים, או פיזית, הפרדה פיזית, או מפלסית. ומאוד בעייתים מבחינתנו ליישם בשבילי אופניים במשתיים האלה. ובסוף זה לא קורה. בסוף זה לא קורה בגלל הדברים האלה. אני יכול רגע להתייחס? ואני נמצאת במצב שאני ממש צריכה להילחם על הנושא של הפרדה פיזית, ואם אין הפרדה פיזית, אז פשוט לא לבצע. כל הרגולציה והתקנות לא מתאימים לשבילים טקטיים, הם מתאימים לשבילים, לשבילי קבע, עם תשתיות, עם הכל, אז אנחנו כאילו לא מדברים באותה שפה. יותם, שאני אתייחס קצת? כן, תכף שרון יתייחס, אבל במילה אחת, הפתרון שהוצג פה עם האלמנט של הסללום במיתון תנועה, אומנם בעצם לא רק שבלונה, אנחנו יצרנו סוג של אוזניים וגשרים על ידי בעצם הגזרה של מסלול. אם תראו המכונית הלבנה, שקודם פשוט נהג שם את החוק וחנה באדום לבן, אז בעצם דווקא במסגרת המהלך המוצע פה, בעצם החניה הוכשרה ונוספו עוד חניות נוספות, שוב כדי למתן את התנועה. שרון, אליך. כן, אני חושב שאם אנחנו נשב על הפרטים, כמובן אילנה צודקת, ופס תכף תרחיב, אבל יש פתרונות לכל דבר. זאת אומרת, כולנו צריכים להבין שזה לא התכנון הקלאסי, אחרת לא עשינו כלום באמת. נראה לי את זה. לא רעש מאפשר. בכל אופן, ספציפית לרחוב הזה, הוא ממש קלאסי לפתרון, הוא נותן פתרון לתנועה יותר מהירה של אופניים. מה שאילן ציינה לגבי הרחובות השקטים, ואנחנו באמת ישבנו על זה, יש כאן איזשהו רעיון נוסף, טופז, והוא קצת,
קצת יוצא אולי מהסטנדרט, ובאמת אנחנו מדברים על זה, וגם בתל אביב הכירו בזה שיש לפחות שתי אוכלוסיות של רוכבים, ולא כל האופניים זה מקשה אחת, אם נשים את זה בגדול, יש את הרוכבים המהירים שרוצים לחצות את העיר, ואת החשמליים שהצטרפו אליהם, יש על זה הרבה תיאוריה בארצות הברית ובעולם, ויש את הילד שרוצה לנסוע לבית ספר, או את האימא שנוסעת עם הילדים על האופניים, במהירות אחרת, בסוג אחר של חוסר ביטחון, והם לא ייסעו על רחוב עם מכוניות, והם גם פחות מסכנים הולכי רגל. זאת אומרת, בעיר כמו כפר סבא, יכול להיות שאפשר לייצר מודל, שבו יש איזשהו שילוב של היררכיה של שתי רשתות, שבאחת מהם האופניים נוסעים במיתון תנועה, זאת אומרת, האופניים עצמם לא יוכלו לנסוע מהר מעבר לעשרה קמ"ש, ובכביש הרכב יהיה ממותן תנועה. ובעצם כך, בלי לייצר תשתיות, אלא רק פעולה של תשתית מרודדת, אפשר לעשות מהלך יחסית מהיר ולתת פתרון רשתי לעיר. מה שכאן אנחנו מדברים זה איזשהו חלוץ של הרשת המהירה יותר, של ציר שהוא מקביל לבית מלחיים, שיכול לתת פתרון לתנועה המהירה יותר. בהמשך למה שזקוקה לתנועה האיטית. ואם באמת יודעים שהתנועה מתפצלת, אז אפשר ששביל האופניים יהיה בסטנדרט צר יותר, כי הוא נוסע לאט יותר, וההצירות שלו גם תכתיב את המהירות, ואז יהיו לנו שבילים באמת צרים שנוסעים בהם לאט, ומתמתנים ומתפתלים בעיר, ואפילו יש בהם אמצעים יותר משמעותיים לאטה של האופניים, ושבילים מהירים יותר, כמו שדיברנו. אז זה ממש חומר למחשבה ראשוני שככה חורג קצת מהנושא היום, אבל העברנו ממש מסמך בעניין הזה, ונשמח להעביר לך טופז ולצוות. בואו נתקדם. אני מבקש רגע להצטרף לכל מילה בעניין הזה. ברעננה בדיוק אותו סיפור. אנחנו עתירי שבילים, עתירי גינות ציבוריות. היום ההנחיות הן כאלה שאם הם ילד בן 5, לא יכולים לרכב לגינת השעשועים, מה שאנחנו עשינו לפני 40 שנה. פשוט בגלל ההנחיות, אנחנו לא יכולים להתייחס רק להנחיות של תשתיות על כבישים, יש באמת אפשרות, וזה דרך אגב, גם תל אביב עם מלא גינות כאלה, אפשר לייצר המון מקומות, והם קלים לייצור, הבעיה היא שההנחיות לגמרי לא מאפשרות את זה. קיבלתי מסמך, 7 עמודים, מהנדסת תנועה, שעל כל ההצעות שרצינו לייצר, אמרה לנו לא אחד גדול, כי זה לא עומד, שום דבר לא עומד בתקנות. אני אמשיך ונגיע תכף לרעננה, תודה. טופז, סליחה. לא, אין בעיה, אני אשמח, אני פשוט באחת צריכה לסיים. אני כמובן לא אתייחס נקודתית לפרויקט זה או אחר, כל מקום עומד בפני עצמו, וכל מקום צריך ללמוד את המאפיינים שלו, ואני רק באופן כללי אגיד שההנחיות הם לא באו בשביל להיות הנחיות, או בשביל להיות רגולציה, או בשביל למנוע משהו, ההפך. הנחיות באו בשביל להסביר, והנחיות מסבירות את הרציונל, את הצורך בלחשוב על דברים, את הצורך לראות את התמונה הכוללת, ככה שבכל מקרה אני כאילו לא רוצה להיכנס לאמירות גורפות על, בגלל ההנחיות אי אפשר ככה או בגלל ההנחיות אפשר ככה, ההנחיות המטרה שלהן, לרכז את כל הידע, לרכז את הניסיון, ולבוא ולתת את כל הכלים לחשיבה, ונכון, הן גם קובעות כל מיני פרמטרים. עדיין, ברגע שמכירים את המקומות, אפשר לאפיין הרבה הרבה דברים, אם תחזירו רגע את התמונה הקודמת, למשל, של כפר סבא, זה ש... שרון, המצגת עברה למשהו אחר. כן. הרי בסופו של דבר, המטרה היא לא אם צבענו משהו על הכביש או לא צבענו, המטרה היא, כשאתה רוצה להאט את התנועה, זה להאט את התנועה. אוקיי, אז השאלה היא עכשיו, האם לצבוע את מקום החנייה יעט את התנועה, או לא, אופניים יכולים לנסוע גם היום בכביש הזה, אבל המטרה שלכם בעצם זה לבוא ולעט את התנועה, אין שום מניעה לאופניים לנסוע, המטרה היא בעצם, אם אני מבינה נכון, שהתנועה תיסע יותר לאט. אם אני לא רואה בעיה, עוד פעם, אני לא מכירה את המקום, אבל לעשות חנייה פעם בצד הזה, פעם בצד הזה, זה יכול לעט את התנועה, אם אני לא רואה אם זה בעיה עקרונית. אוקיי, עוד פעם, אני לא מכירה את המקום, לא נכנסת לכל מקום, אבל ברמה עקרונית, זה אחד הפתרונות שיכולים מאוד מאוד יעילים. אם רוב הזמן רכב לא חונה שמה, אז אתם צריכים לחשוב אם זה באמת מעט את התנועה או לא. אבל אם זה מקום שתמיד מישהו חונה, אז מן הסתם, זה שאתה משחק עם חנייה ממקום אחד לשני, זה מעט את התנועה.
נכון, בדרך כלל אלמנטים פיזיים, ואני לא קוראת להם אלימים, כי בדרך כלל וגם בעולם זה מה שקיים, אלמנטים פיזיים מעטים את התנועה יותר מאשר אלמנטים אחרים. אז נכון, יש דברים שהם בתהליך, ויש דברים שהם שלביות, ולפעמים עושים משהו אחד, ואפשר להפריד, מישהו אמר פה על זה שאי אפשר להפריד, אפשר, הנה, בתל אביב נגיד מה שהם עשו עם המודונים, זה מפריד את התנועה. הם פתרו את זה בדרכים מסוימות, כדי שבצמתים יהיה להם פתרון לעניין הזה, בגלל זה אחת סטריות או כיוונים מסוימים שאיפשרו ולא. אבל אי אפשר להתעלם מהמורכבות, כלומר, אבל זה לא שהמורכבות נעלמת ברגע שאומרים טקטי, פשוט הרעיון הוא לחשוב יותר לעומק רגע, וכן, להיות יצירתי. אני לא יודעת איך להגיד את זה בלי להיכנס רגע לפרטים, ואם יש 4 מטר שיש, גם בהנחיות יש לך אפשרות כרשות מקומית להגדיר מקום שהוא משותף, משותף לאופניים ולהולכי רגל. אם אתה חושב שזה מקום שיש בו תנועה מאוד מאוד דלילה של שני הדברים האלה, ואתה יודע גם שבאמת יש שם תנועה איטית ולא כל מיני שטסים על אופניים חשמליים, יש לך את האפשרות לעשות את זה. פשוט צריך לחשוב ולראות איפה הדבר הזה מתאים, יש הרבה מקומות שזה לא יתאים, ויכול להיות שעכשיו יתם יגיד לי, מה פתאום, הדברים המשותפים זה הכי נורא, ויהיו אחרי רגל שיגידו לי, הדברים המשותפים זה הכי נורא, ויש מקומות שזה באמת הכי נורא, ויש מקומות שזה יכול עדיין להתאים. באמת כל מקום הוא לגופו, אני לא מכירה הרבה מקומות שההנחיות ימנעו ממך משהו, בהנחה שהמחשבה שלך שזה באמת מתאים. צריך, כאילו, זה לא מונע מלחשוב. אני חושבת שרק לצייר על הכביש מקום חנייה, במידה והחניות שמה, זה נותן משהו. במידה ולא חונים שמה, ההאטה של זה כנראה לא כל כך תקרה. אז אולי תגידו שעשיתם, אבל אם אתם רוצים באמת להאט את התנועה, לאפשר לאופניים לנסוע, אפשר לאפשר לאופניים לנסוע, הם יכולות לנסוע שמה גם היום. אבל אם אתם רוצים באמת להאט את התנועה, אז צריך להבין את כל מכלול הדברים האלה. בשורה התחתונה, טופז למעשה אישרה לנו את הדבר הזה, אילן, אפשר לצאת לביצוע. אני מכירה את הניסיונות שלך למשוך זה, אבל אני בהחלט אומרת שיכול מאוד להיות, שלדרג את החנייה, אני חושבת שאני לא רואה, אוקיי? יכול להיות שזה כביש שממש לא, יכול להיות שזה כביש שממש לא טעים, מתאים. אני סומכת על אילן ב-100% במקצועיות שלה ובחשיבה שלה, שהיא יודעת לראות איזה חלקים מתאימים ואיזה לא, ומה אפשר ליישם ומה לא. ואם יש דברים ספציפיים, אז מוזמנים לבוא ולשאול, אבל כן, צריך את מתכנן התנועה שייתן לזה תצומות, צריך את הידע המקומי המקצועי שידע להגיד מה קורה פה באמת בפועל, ביום-יום, בשעות שפל, בשעות סי, וביחד לשלב את הדברים האלה. ויכול להיות שיש מקומות שזה לא אפשרי, מסיבות ענייניות, לא מסיבות שבגלל ההנחיות. ההנחיות, עוד פעם, מייצגות דברים, אני מעט מאוד מקומות, ואני אשמח, אני אומרת, ההצעות שלך, שרון, לגבי דברים שעלו, אבל גם דברים שעלו בכתיבת הנחיות, אפשר להעלות אותם עוד פעם, ולחשוב עליהם עוד פעם, האם אפשר לייצר משהו. אני לא אתך היום להגיד לרוכב אופניים חשמליים, אל תיכנס למקום מסוים, למרות שאני בהחלט מסכימה שיש חוגים שונים, אבל זה לא מה שצריך להפסיק לחשוב על זה, אפשר לחשוב עוד פעם, ולראות מה אפשר לעשות בכל מיני רמות, בשביל גם לקדם את הדברים האלה. אני אסכם פה רק את הפרק. שלום לכם. שלום למר דאויש. ראש מועצת ג'לג'וליה נמצא איתנו, וטופז, אני חושב שכדאי שנעשה עוד אולי פורום או כנס יותר באמת לקייס סטאדי, שנדבר על משהו יותר פרטני. וכתהליך, אני חושב שצריך באמת את אנשי המקצוע האמונים על זה, מתכנני התנועה, ביחד עם אנשים שאצלנו לצורך העניין מכירים את הפתרונות היותר, יודעת, כמו שיש אדריכל ומהנדס, זאת אומרת, לעשות פה איזשהו צוות משותף של אנשים עם חשיבה קצת מחוץ לסטנדרט, ואז להתקדם, כי באמת הדברים הם צריכים כדי שכן יתבצעו ולא כדי שלא יתבצעו. אני רץ, טוב? שרון, אגב, הרחוב הזה ספציפית הוא במסגרת מהיר לעיר, יהיה בו שינויים, אז אנחנו נבקש שהוא יהיה רחוב ממותן תנועה.
מעולה, אבל אני אומר שוב, מהיר לעיר אנחנו מכירים את לוחות הזמנים, ואם זה מסתדר טוב, אם לא, כדאי שנעשה משהו מהיר יותר. אני רץ פה דוגמה נוספת של כפר סבא, אני לא אתעכב עליה, כי נראה אותה בדברים אחרים, אנחנו מדברים על הפיכת נתיב, ראינו את זה גם במצגת של ליאור, אז כפר סבא יסלחו לנו, הפקעת נתיב זה דומה למה שנעשה בתל אביב, ואני רץ ברשותכם לשכנה, להוד השרון, נורית פה איתנו, עוד השרון, אני מציע שנורית תציג, אלו נושא שאנחנו רק מציגים טעימה ממנו, כולכם מכירים את רחוב הבנים, אזור ההסעדה, ואנחנו נשמע מה יש לנורית להציג. אני... תשחרר לי, אני אעשה שיתוף מסך. אני רק... את רוצה את שאלה? העלית את המצגת שלי? היא מאוד ארוכה, אנחנו נציג רק את הלפני ואחרי שלנו. היא ארבעה שקפים, אני לא יודעת מה לקחת, אבל היא ממש קצרה. תשחרר, אני אעלה. אני לא יודע, רק תקחי בחשבון שאין לנו זמן, בסדר? הזמן שאתה מדבר איתי, כבר הייתי עוברת שני שקפים. אני משחרר. אנחנו שמנו דגש על כל הנושא בעצם של האזורים המסחריים, בהם יש מסעדות שמוציאות שולחנות למדרכה, ובעצם נוצר מצב שיש לנו מדרכות שכמעט אין אפשרות למעבר נורמלי להולכי רגל. באנו ומפינו את רחוב הבנים, את האזורים את האזורים המרכזיים שבהם יש לנו את הבעיות, ששם יש בעצם את המסעדות שמוציאות את השולחנות ואת הכיסאות, ואחרי שמפינו את זה, באנו ואמרנו, אוקיי, בוא נלך ונוותר פה על שורה של חניות, ובמקום החניות האלה נסדיר שם אזורים שהם אזורים לטובת ישיבה, וכך נשחרר בעצם את המדרכות לטובת הולכי רגל. בחנו כמה אופציות, אם זה אופציות של סוג של עציצים עם גינון, אם זה סוג של בטונדות שניתן לצבוע אותם בכל מיני צבעים. סוג נוסף שבדקנו זה קוביות כאלה שקיימות לצורך סגירה. הבעיה המרכזית היא בעצם ההתמודדות של ביטול חניות. כי הסיפור פה זה תמיד המלחמה בין האם אנחנו רוצים מדרכות רחבות, או האם אנחנו רוצים לתת מענה לחניות. וזו סוגיה שאנחנו מכירים לא רק בימי קורונה, אלא בכלל. אבל זהו, זה בגדול. אם אני אתייחס לנושא של התחבורה הציבורית, גם פה אני חושבת שיש מקום לחשוב על ההגברה של תדירויות של קווי אוטובוס, כי מספר האנשים שמותר להם לעלות לאוטובוס הוא פחות, ממה שיש לנו, שמותר, שאני מותר בימים רגילים. זהו. אוקיי, תודה. נורית, אני אחזור בבקשה ברשותכם. רגע, יש לי שאלה. היי, כן? אתם לא מבצעים, חוץ מלהציב את הבטונדות האלה, אתם לא מבצעים שום שינויים גומטם? אתם לא ממשיכים את המדרכה באותו מפלט? לא. בדיוק זה העניין. בדיוק זה העניין. פה יהיה מצב של, כאילו, מקום של, במקום הנמוך של הכביש, בעצם יהיו היושבים של המסעדות. והמדרכה עדיין באותו מפלס, שקיים את היום. אבל היא פנויה. מה שהיום המדרכות לא פנויות, אני פותחת אותה ומפנה את המדרכה רק להולכי רגל. מעולה, זה נשמע מצוין. אגב, אני מבינה שהחניות זה מבחינת הדיירים, כי המסעדות מבחינתם אין בעיה לוותר על החניות? את יודעת איך זה, לוותר על חניות תמיד זה בעיה לכולם. אני רוצה לציין שזה עדיין לא אושר סופית, זה רעיוני, עוד לא קיבלנו אישור סופי. אנחנו מציעים לעשות את זה בהדרגה, יש אזורים שהם עתירי חניות של נגיד דרך מגדיאל שעוברים שם תנועה חולפת והם יצרכו את החניות. לא, אנחנו בחרנו במקומות שקיימת הבעיה. אני יש לי איזשהו קושי עם כל
כל הרעיון הזה של להפוך סתם רחובות למיד רחובים, או סתם רחובות לאזורי מיתון, צריך להסתכל מה אנחנו הופכים ומה יצא לנו מזה. כי כל הרשימת מקולת של תל אביב שנתנו, אנחנו הופכים את הרחוב הזה למיד רחוב ואת זה למיד רחוב. So what? הם לקחו שם רחובות שהם גם ככה מרוצפים עם שני כלי רכב ביום. אז בואו נסתכל עניינית על הדברים. בגלל זה פה ברחוב הבנים אנחנו הלכנו ומיפינו את המקומות הבעייתיים באמת. ולא סתם להגדיר, הנה הפכנו או עשינו. זה ככה אני רואה את זה. תודה נורית, אני חושב שנורית הרימה לנו באמת כל הנושא של לאו דווקא שבילי אופניים טקטיים, אלא פלייסמקינג ויצירת מקום על חשבון רכבים. במקרה הזה בעצם פינתה את המדרכות מבתי הקפה ושולחנות, וזה בעצם המשך ישיר להצעות שהיו לנו בטירה וטייבה. שרון? מה עובד? כן, אז באמת ביישובים הערביים, המשקל של הבעיות הוא קצת שונה, הם עדיין לא בביקוש החיובי לאופניים, שאנחנו מקווים שהוא יגיע גם לשם. מצד שני, יש מקומות אבל הצענו משהו בג'לג'וליה, הצענו משהו בג'לג'וליה, שלחתי חתיכת תוכנית לשרון. נכון, נכון, תכף נדבר על ג'לג'וליה, נכון. תכף נגיע, אבל אנחנו כרגע באמת רוצים להראות דק שקצת יסיטו את האש במרכאות מהאופניים, ואנחנו מראים שיש פה גם את הולכי הרגל, וכמו שתפסנו פה דוגמה של מדרכה שהיא חסומה, ויש לא מעט מקומות כאלה, גם ביישובים, כמובן אפילו בתל אביב. אחד הדברים שחוסמים את המדרכות, ויכולים פה להיות איזשהו גם פרון בצידו, זה נושא של פחי השפיים, אתם מצליחים לראות את המטושטשים ברקע שמציבים אותם היום על המדרכות, ופשוט אנחנו מציעים את הדבר שאתם מכירים בצורה קצת יותר יפה מהדמיה שעשינו כאן, להוריד אותם לכביש בזוגות כמו כאן, ואפילו יותר עדיף ברביעיות, כאשר כל רביעה כזאת היא תופסת מקום אולי של חצי מכונית, היא מפנה את המקום, היא נותנת זמינות גם למי שבא לפנות את הזבל, להגיע אל הפחים בלי לפגוע במכוניות, היא גם גורמת למרחב על המדרכה להיות הרבה יותר נעים, והנה בעוד מקום אפשר לעשות את זה בעוד ועוד מקומות, אם נעשה רגע את ההשלכה, יש פה מתקן יותר גדול, ממש תראו את הרוחב שלו, את העומק שלו, אם זה פח גדול או פחים קטנים כמו שהראינו כאן. אז זו דוגמה, כמובן שנדרש פה תקציב למתקני הסתרה אלו, אבל זה משהו שיחסית אפשר לעשות אותו במהירות, אפשר לעשות אותו במקומות עתירי הולכי רגל, כמובן בכל הרשויות, וכרגע אנחנו מציגים אותו כחומר למחשבה, אם יש פה למישהו התייחסות, ואנחנו נתקדם. טוב, אני אתייחס קצת ל... תמונה ספציפית היא מטירה, כי אין לנו את הגוגל סטריט ויו של טייבה, אבל מרוות את יכולה להתייחס, כן. אצלנו אני שלחתי מקום, אני מאוד רוצה להתחיל עם הפיילוט הזה. יש מיקומות, הבעיה שהיא לא רק תקציבית, אלא עניין האכיפה. הרי יש לנו רחובות שהן באמת רחובות, ואפשר לנצל את זה לטובת המסלולי אופניים ולהולכי רגל, ומאוד אני אשמח לבצע את זה. הבעיה היא שאנשים מנצלים אותם לחנייה, ואם אני רוצה לעשות את זה, אני צריכה פיקוח ואכיפה. וכרגע זה קצת בעייתי, כי אין לנו חוק עזר לאכיפה. אז נראה, יש אחד המסלולים ששלחתי שלחתי לכם יום חמישי, שם פחות הבעיה, פחות יש לי חנייה, אז אפשר לנצל את זה באמת, ולהתחיל לבצע את הפיילוט הזה. נדר, תודה. אני מבין שבטירה יונתן, שהנושא הזה עולה מחר במועצה? שלום לכולם, בטירה הדבר הזה מחר, אני מקווה שאני אתניע איזשהו מהלך בשביל להתחיל ולתאר בכלל את העיקרון של ארגוניות טקטית. צריך לראות לאן נושבת הרוח מבחינת הרצון של הקודקודים פה לעשות דברים. אני מניח ש... הדברים שיהיו כמה שפחות תקציביים, יהיה יותר קל להעביר אותם, אז אני מנסה למצוא איזשהו רעיון כזה. יש לי כמה דברים בקנה, אבל אני מעדיף
נפרט עליהם אחרי מחר, כדי שלא סתם נתחיל לספר בסיפורים ולראות שמחר לא קוראים לכם. תודה גמור, תודה, בהצלחה מחר. דני פרפרה שלא איתנו, גם שיתף שהם מאוד מאוד רוצים לקדם, הם שוקלים לקדם אולי סוג של מדרכות טקטיות לטובת בתי ספר, ואת הרעיונות האלה שמענו גם ברשויות ערביות אחרות. מראש מועצת של ג'וליה שמענו גם על מחויבות ורצון לקדם את זה הנושא הזה, ואולי אפילו לשלב אותו ברחוב הראשי, אני צודק? נכון, ושלחתי לך דוגמת קטע של כביש. נכון. איך אפשר לייצר מסלול אופניים, אם אתה יכול להעלות את זה במצגת? לא הכנו את זה, כי השאלה שלא הספקנו לדון עליה, אם זה באמת מתאים לפתרון טקטי. אם תשים שם קונוסים, אם לא יעיפו אותם תוך דקה, או שאנחנו צריכים לחכות לפתרון הסטנדרטי ולעבוד עליו ביחד. אז כן, אז בג'לג'וליה נדרשת עוד עבודה, אבל זה שראש המועצה איתנו ומחויב ושוקלים את זה דווקא במקומות הקשים ולא באיזה רחוב איזוטרי, זה מרשים, ואני חושב שביחד אנחנו נצליח לפצח את הפתרון המתאים גם לג'לג'וליה. אז כל הכבוד. אנחנו, בין היתר, יש לנו חוק עזר לחנייה. נהדר. אין לנו כלי אכיפה שאנחנו מחכים שיהיה לנו שיטור עירוני, ואנחנו מחכים למשרד הביטחון הפנים, שביצלו אותו לעשרה היום, לא יודע איזה מי מטפל בנושא, אנחנו לא מעבר ל-15,000 תושבים, לכן לא מגיע לנו, הם רוצים לעשות אשכול, לשלב אותם לאיזה שישוב אחר, ושאנחנו נצליח שיהיה לנו שיטור עירוני, אז חיפה תהיה לנו אצלנו קלה יחסית. כן, וגם הנושא של הליכה לבית ספר, אמרנו שאנחנו צריכים עוד לפצח על זה, אז יש לנו עוד הרבה עבודה בג'לג'וליה. קדימה צורן. כן. כן, אני רואה שרמי איתנו, כן. רמי, תפתח לך את המיקרופון. אדריכל העיר, אדריכל היישוב, קדימה, המועצה, איך אתם נקראים? רמי, אתה במיוט? שלום רמי. רמי יוגב, אדריכל המון. שרון, אולי תעלה את המצגת. כן, אני רק העליתי אותה, אתם רואים? כן, רואים את המצגת. רואים את המסך? אוקיי, זה מפת התמצאות שרמי הציע לנו כאן ציר שהוא ידבר עליו באמצע היישוב קדימה צורן, שמוביל בין כמה מוקדים מאוד משמעותיים, אתם רואים את אזור התעסוקה, מוסדות לימוד בצד אחד, מוסדות פנאי ולימוד בצד שני, בוא תמשיך רמי, אני אציג את החתך. טוב, צהריים טובים לכולם. אנחנו בחרנו בשדרות התקלים כפיילוט לצורך המסלול אופניים טקטי, שהוא מחבר בין מרכז היישוב ומוליך לכיוון מתחם החינוך שלנו. הדבר הנוסף זה היתרון של השדרות האלה, שהם דו-מסלוליים ודו-נתיביים, אפשר לוותר על חנייה בגדה הדרומית שלהם, ולהקצות מחצית מהמסעה לכיוון, זאת אומרת, בין המרכזים האלה לטובת אופניים. יש כמובן בעיה בטיחותית, בעיקר במעגלי התנועה, ושם אנחנו צריכים חוות דעת של יועץ תנועה, א', כדי להרחיב, כי אם לכל אורך המסלול, המסלול הוא דו-נתיבי, יש היצרות במעגלי התנועה, ויש כמובן גם כלי רכב שבאים מכבישים נוספים לאותם מעגלי תנועה, ושם אני רואה סכנה פוטנציאלית, וצריך לראות איך פותרים את זה באופן כזה, שהוא ימזער את המפגש בין רכב לאופניים שנוסעים בנתיב החיצוני. יש למעשה, השאלה שלי היא, מעבר לעניין הזה של הפתרון הטקטי, השאלה שלי הגלובלית לפורום מתייחסת למעשה לשלושה נושאים. הנושא הראשון זה מידע וידע על פתרונות פוטנציאליים בתחום של שבילי אופניים, ואני מניח שכאן לא תהיה לנו בעיה ונוכל לקבל מידע וידע. יש שתי סוגיות נוספות שבהן להערכתי אין מנוס מפתרון עצמאי שלי, ככה הבנתי מטופז את רוח הדברים, הייתי מאוד שמח
אם אולי אני טועה בעניין הזה, וכן נוכל לקבל איזשהו יועצים, ממאגר יועצים ומימון כלשהו מתקציבים חיצוניים, מה שיוכל קצת לקצר את הזמן ולממש את העניין הזה. אז אני אשמח לתשובות בעניינים האלה. אנחנו נציג את מה שבאמת התקדמנו איתו. בהקשר של החתך הזה, אתם רואים כאן את הדוגמה של החנייה לאורך הציר שמתחילה פה במדרכה, ואנחנו באמת מדברים על הפיכה שלה לשביל אופניים, שיהיה משולב בחלקו על המדרכה, ובהמשך הוא יהיה על חשבון החנייה, וכרגע פתרון טקטי, ובהמשך יהיה פתרון יותר סטנדרטי, אם באמת הפיילוח. ורמי דיבר על כיכר התנועה, אז יש אפשרות, זה לא מקום שהוא הולכי רגל, כמו אתם רואים, המדרכה היא לא ממש להולכי רגל, ואופניים פה יוכלו להמשיך, זאת אומרת, כשמתכנן ייכנס לאובי הקורה, יש פה פתרונות שאפשר לעשות אותם בלי לעשות כרגע תשתית כבדה יותר ולעבוד עדיין בתחום התשתית הרדודה. מה שאני אחזור רגע למפת התמצאות, חשוב לציין שאם אתם רואים את המקורים, יש רצועה אחרי רגל נעימה, זאת אומרת, ממש פה יש פתרון קלאסי של ווין ווין, שלא לוקח את המדרכה מהולכי הרגל. ותודה לקדימה צורן באמת על שיתוף הפעולה ולרמי. תודה לך, שרון. רעננה, ניר נמצא איתנו. סליחה? אני רק אציג לפני הנושא שדיברנו שנינו, ברעננה יש דוגמה קיימת, יפה מאוד, באחד הרחובות, מיתון תנועה על ידי אמצעים פיזיים קיימים, ואתם רואים את האוזניים האלו, שיוצרים את אותו סללום שדיברנו עליו, אילן, פתרונות שקיימים, זה 2 מטר מכפר סבא, את מוזמנת לרחוב הטייסים, כולכם מוזמנים, וזה רחוב דו-סיטרי, אם אתם רואים, אוקיי? אז התנועה היא ממותנת, אין פה לא אקרשטיין ולא רמת מערכת סבולה, פשוט הגיאומטריה עושה את העבודה, וגם כשאין חנייה, אתם רואים שהמצב מסייע למיתון התנועה בפועל. ניר, בבקשה. טוב, אנחנו כרגע בעצם בשלושה ערוצים במקביל. אחד זה באמת, אנחנו מתכננים כרגע את כל צירי הרוחב שלנו. דבר נוסף זה שבעצם העוקף הצפוני שלנו נמצא בסלילה, והולך להסתיים בסוף שנה זאת, ושם יהיה חיבור מאוד מאוד גדול לכפי לרעננה. מאזור התעשייה למעשה הולך להיות חיבור בכל העוקף של רעננה, אם תרדו טיפה במפה, אז אנחנו הולכים להתחבר עד רחוב אחוז הפינת ירושלים, בעצם בעיקוף של רעננה. הדבר הנוסף זה שבאמת בנושא השבילים הטקטיים, אנחנו מתחילים לבחון כרגע שביל ברחוב ויצמן, שמחבר את רחוב ירושלים לרחוב דרך הפארק, זאת אומרת, שם יש לנו ערוץ של 2 נתיבים, אנחנו רוצים לעשות נתיב טקטי על חשבון נתיב אחד, כמות החניות להפקעה שם היא לא רבה, אתה רוצה להראות שם את ההדמיה, שרון? כן, בוודאי. אז זה זה המצב הנוכחי. בעצם השביל הירוק, ראיתם אותו סלול, כך נראה רחוב ויצמן כרגע, ויש, אתם יכולים לראות, מסעה מאוד רחבה, חנייה רק בצד אחד, בצד הצפוני, בצד הדרומי אין לנו בכלל, ועליו אנחנו רוצים להתבסס באמת לשביל טקטי, תכף שרון יעלה את זה. הנושא החשוב הנוסף, שבאמת גם אילי דיבר עליו, ועוד פעם נכנסתי קודם, אני חושב שפה אנחנו יכולים, גם לכם כפר סבא, גם לנו, גם להוד השרון, יש המון ערוצי רכיבה בתוך גינות, בתוך מתחמים ציבוריים, שעם אותם יכולנו לפתור ברמה טקטית, אנחנו פותחים המון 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 אפשרות לרכיבה בתוך העיר. עוד פעם, ושרון, אני חושב שאתה ציינת את זה קודם, וצריך לעשות את ההבדלה הזאת, להביא גם את המתכננים להבין שיש פה 2 סוגים של אוכלוסיות של רוכבים. יש את אלה שמחפשים את הנתיבים, וכאן הכלים החשמליים הם מאוד רלוונטיים, ובוודאי שכל מה שקורה בתוך הגינות, לכל אותם ילדים, לדרכים לבית הספר, הם בכלל לא חייבים לעבור במקומות הללו, והם יכולים דרך גינות להגיע לבתי הספר. אני יכול להגיד לכם, אני עשיתי את זה,
לפרי עשרות שנים, כך הגעתי לבית הספר. זה עבד, זה נהדר, המון ילדים הגיעו כך. אין סיבה שהיום, דווקא בגלל הרגולציה, אנחנו נימנע מכך. זאת אומרת, האופניים החשמליים יצרו לנו יתרון, אבל יצרו לנו גם חיסרון, כי בעצם הביאו אותנו להתרגל למצב של חשיבה טיפה של כלי רכב, ולא החשיבה של היוממות הרגילה באופניים. אנחנו חייבים לחזור גם אליה. זהו, אתה יכול לעלות שם את ה... הייתה לך הדמיה רק של הבטונדות, שרון. של? אז, הייתה לך הדמיה, אתה מראה כרגע את ויצמן, אוקיי, בסדר, זהו בדיוק. כן. יפה. אז אנחנו חושבים לעשות את זה אולי כן. עם בטונדות. הרעיון הוא בעצם לעשות בשלב הראשון, דרך אגב, חלק גדול מהבעיה שלנו, אני מניח של כולם, זה הכשרת הלבבות בתוך המערכת העירונית. ולהביא את כולם לא לפחד מלהוריד חניות והמשמעויות של הציבור. ולכן מה שאני הצעתי לראש העירייה במקרה הזה, לדוגמה, זה לעשות את זה כשביל ניסוי, להציב בטונדות, להחזיק את זה לכמה חודשים, לעשות ספירות של רוכבי אופניים, ואז בהתאם לתגובות לראות, היה ויראה כי טוב, וזה מה שאני מניח שיקרה, כי ההיצע במקרה הזה יגרור את הביקוש, ואז לקבע אותו ולצבוע, אלא פשוט להתחיל, להציב את הבטונדות, לראות שזה עובד, ואז גם החסם הפוליטי, בואו נקרא לו, יורד משמעותית לטעמי. זהו, עד כאן. יופי, תודה ניר. אני חושב שראינו פה באמת מגוון של פתרונות שבאו מראש מועצה, מסגני השערים, ממחזיקי תיקי תחבורה, מחברי מועצה, וזה מעודד, זה מהלך לא פשוט, מהלך מאתגר, מהלך שלדעתי השותפים בממשלה יצטרכו לראות איך משכללים אותו ואיך נותנים סל של פתרונות טובים יותר, ואם יש פה עוד שאלות שפספסנו ולא נמצאים בצ'אט, אז קדימה. אני אגיד יותר מזה, תודה רבה לכולם, תודה גם לשרון ויותם, שבאמת בקשר עכשיו עם כל הרשויות, כל אחת איפה שהיא נמצאת. אני אשמח, יותם, אולי, זה גם שאלה בשבילך, גם בשביל כולם, וגם אולי גם לאביגיל, גם לדעת מה אז השלב הבא, כאילו מה עוד עכשיו אנחנו העלינו את הרעיונות, איך אפשר, האם יש חסמים שיש להם איזה פתרון שאנחנו יכולים לעזור לקדם אותו, האם מה, אביגיל, אולי מבחינת התהליכים שאצלכם קורים, מה מתוכנן עוד לקרות שיכול גם לסייע לרשויות אולי לקדם את זה, או האם צפויים כל מיני עדכונים שיכולים לעזור, וגם אם יש עוד דברים שהרשויות פה והחברים חושבים שצריך להציף ולעלות או לקדם בצורה משותפת או יחידנית, תלוי על מה מדברים. אז תודה, נועם. אז אני אספר לכם שבעצם אנחנו גיבשנו יחד עם מנהל תכנון ומשרד הבינוי והשיכון ומנהל פיתוח של משרד הפנים, גיבשנו תוכנית לעירוניות טקטית ברמה הלאומית, ואנחנו עכשיו נמצאים בשלב הקשה של לגייס לה את המימון. אני חייבת להגיד שיש לנו שיתוף פעולה ממש מצוין עם המשרדים שהזכרתי, זאת אומרת, הם מאוד מבינים לגמרי את החשיבות של הנושא הזה, ומאוד מגויסים, והם רוצים לקחת את זה, לקחת על זה ownership ולרוץ עם זה הלאה. אני בתור גוף מטה, מועצה לאומית לכלכלה, בטח לא יכולה לנהל כזה דבר. אז המשרדים המקצועיים שמחים לקחת על זה בעלות ואחריות, ואנחנו עכשיו בשלב של הפיצוח של המימון. אבל כמו שאמרתם, המימון זה חסם אחד, הוא לא החסם היחיד. אני הייתי רוצה, אם אולי אחר כך בצורה יותר, זאת אומרת, מרוכזת עם איזשהו נייר שיותם אולי יעביר לי, לקבל קצת יותר מושג, אולי נעשה את זה בשיחה עם יותם, למה בדיוק אתם מתכוונים כשאתם אומרים שהרגולציה היא יותר מדי מורכבת ומסובכת, כדי לדעת איך בעצם להתקדם מול משרד התחבורה בנושא הזה, ואם זה באמת היה עוזר איזשהו סל של יועצים, למשל, שמכירים טוב את החומר ויכולים לעזור לכם, אם זה גם היה איזשהו ערוץ בתוך התוכנית שלנו, יכול להיות שזה כיוון שיעזור לפתור חלק לפרק חלק מהחסמים האלה. אז אני מקווה שיהיו לי בשורות, ברגע שיהיו לי, אנחנו נדע להעביר אותם הלאה. באמת אני רוצה להגיד שזה נורא שמח אותי להיות נוכחת במפגש הזה, כי אני ראיתי באמת את המחויבות שלכם ואת כבר את הקידום ממש בפועל של הרעיונות האלה.
אז אני אשמח לראות איך אפשר בעצם לייצר איזושהי תנועת מלקחיים שגם מגייסת את השטח, גם מגייסת אתכם, כדי לייצר איזושהי אמירה של הרשויות, אמירה שכמה שזה חשוב וכאן, זאת אומרת, שאתם מבינים את החשיבות ומעוניינים לקדם, ושאתם תשמחו לקבל גיבוי מהממשלה, ואז ככה אנחנו בעצם נוכל, יהיה לי יותר רוח גבית, כן, מול הגורמים בתוך הממשלה, כדי לנסות לקדם את זה כמה שיותר. תודה, אביגיל. אני אגיד לך שא', אנחנו אני... שנייה, אני ראית אפשר איזה. אני אגיד שמבחינת, גם יותם באמת עובד מול הרשויות, ואני מאמינה שנוכל להוציא נייר כזה או ריכוז של כל הדברים. ומלבד זה, אני אשמח שאנחנו באמת נעשה איזשהו המשך דו-שיח בנושא, אם זה יהיה דרך יותם או דרך זה, כי באמת יש פה מחויבות גדולה של כל הרשויות באשכול, ושיח כבר שנוצר סביב הדבר הזה, ואנחנו יכולים בעצם להיות, כאילו הרשויות שמרימות, בוא נגיד את הדגל, ואומרות בואו, אנחנו פה כדי להתקדם. אז כל גם גורמים אחרים ממשרדי ממשלה, שגם ישמחו לשמוע אותנו, או שנוכל להעביר להם דברים, אנחנו נשמח גם לחיבור מהצד הזה. מעולה. תודה. כן, במילה אחת, א', באמת לא הצגתי, הצגנו פה רק חלק מהרשויות, יש עוד, אלינו דיאלוג עם לא מעט נציגים, גם מקלנסווה, גם ממועצה אזורית דרום השרון, גם מ... אני חושב שכולם מאוד מאוד רוצים. המילה אחת, ושאלת באמת שאלות מאוד טובות, נועם, אני חושב שגם בתל אביב המתקדמת, עם או בלי מרכאות, הם בחרו לעצמם באמת את הפתרונות הקלים יותר, את הצמתים הם לא פתרו, מפגשים עם תחנות אוטובוס, הם עזבו, הם הלכו על איפה שקל, וזה בסדר, טוב להתחיל מאיפה שקל, חשוב להתאמן בכלים האלה. אנחנו ממליצים שכל רשות תמצא לעצמה את המקום המתאים לפיילוט הראשון, להשתפשף בנושא, וכדאי אולי שגם בכיס תהיה לה למקרה ומקרה חירום, יש גל שני, וצריכים באמת להפעיל, אז שנדע איפה ומה, ולא ברגע האחרון נצטרך לייצר יש מאין, איזושהי תוכנית התמודדות. זהו, תודה רבה, זה באמת לא הסוף, אנחנו נמשיך את התהליך, וביחד אני מקווה שנייצר פתרונות טובים יותר. המבחן, כמובן לא הדמיות ולא הסרטוטים ולא המפות, אלא איזה תוצר, איזה שבילים, איזה הסדרים אנחנו מצליחים לייצר, וזה עלינו. תודה רבה לכולם. נשלח כמובן את המצגות ואת כל החומרים במייל. תודה רבה. תודה. תודה רבה.